שלך, חתיכת בן שרמוטה. יא בן זונה, איפה אתה בודק את כל הגללות האלה? יא בן זונה, כוסים אימא שלך, יא בן שרמוטה. יא בן זונה! איזה גבר, הוא יחתוך ורידים. שמעת שר לנו גבר, הוא חותך ורידים. גבר, בטח, אני חושב שעשינו את הביצים על העיניים. יא בן של שרמוטה, יא בן זונה. סתם בן זונה שרמוטה זה. יא בן זונה, יא בן של קוצינה. יוסי להם אימא שלך, איך איך על בן שרמוטה. יא בן זונה. כן. שעשינו את הביתים על העיניים. את הביתים. שתק! שתק! יא בן זונה! מה זה? הביאו אותנו! למה כללים אותי? אל תכללו אותי! כי אתה בן זונה! הוא של אמא שלך, יא המניאק! יא בן זונה! הוא של אמא שלך, יא בן שרמוטה! יא בן זונה! אל תכללו אותי! יא בן זונה! קודם כל של בן זונה! יא בן זונה! יא בן זונה! יא בן זונה! כאילו סתם אמא שלו הזאת מתחנת בתחת. מתי שאם אמא שלך נתחנת, יא בן זונה, סבתא שלך... בקוי שלה עם אמא שלך! סבתא שלך זה בן, אני מזדהן! יא בן של זונה, קוי שלה עם אמא שלך, יא בן שרמוטה! אתה סתם מלט כפות שמן, אתה מניאק! למה אתה משקר? אתה בן זונה! שתוק! כי יש פה אנשים עם זבל! די שקר! סתם שמן מניאק, יא קציצה על שלט, יא מניאק. יא בן זונה! יא בן זונה! יא בן זונה! יא בן זונה! זה ילד כפה. די כנראה אותי, לא תתנראה אותי! זה שאימא שלך זונה, קציצה על שלט, יא מניאק. יש לו קול כאילו נטחן עכשיו. יא בן זונה אמא שלו דוחפת ש... תשמע את הביצים על העיניים, יא גוי... יא בן של שרמוטה, יא בן זונה! לא, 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 לא! יא בן זונה, יא חבר של יאיר! איזה גבר! לא, אתה קרא אותי! מה זה יודע? תגיד, צחקו לך בתחת שהיית קטן? כן! וגם בביצים! איזה גבר! עדיין זה שמן מטומטם, הכוש של האמא, אמא שלך יא זין! למה אתה קלה אותי? למה אתה קלה אותי? יא בן של זונה! סתם הכוש של האמא, אמא שלו, יא מניאק! לא תגעו! לא תגעו! כוש של האמא, אמא שלך, יא בן שרמוטה! יא בן זונה, הורים שלך אחים, יא מזדהן, יא גם מנגינה מטומטם, סנום פרקל! הורים של אמא שלך אחים, יא בן זונה, יא בן שרמוטה! יא בן זונה!